פתרון יצירתי לצילומי תוכנית בימי קורונה, בריאליטי הנוער הישראלי המאוד מצליח, הבנים והבנות פשוט הכניסו את כולם, את כל המשתתפים והמנחים לבידוד לכל תקופת הצילומים בווילה סגורה. לירון שמם, כתבתנו, עברה בדיקת קורונה כדי לקבל אישור מיוחד להיכנס למתחם, ביחד עם המנחים הטריים, בנזיני ואנה זק, שהתגלתה בתוכנית הזאת לפני שנים כילדה קטנה וחוזרת עכשיו כמנחה. אפשר עוד להתבלבל ולחשוב שכולם פה באיזה חופשה, הווילה הזו במושב מגשימים ליד פתח תקווה מארחת לרוב נופשים או מסיבות רווקים ורווקות. הפעם השתלטו עליה 18 טינג'רים שמתחרים בריאליטי הנוער, הבנים והבנות, התכנית שהכירה לעולם כוכבי נוער לעתיד, כמו קים אור אזולאי, אלין כהן, אנג'ל ברנס, וגם אנה זק, שחוזרת היום לכאן בתור מנחה עם בן זיני, שגם בת זוגו במיל טיילור מלקוב התגלתה כאן כילדה. הם מצטרפים לעודד פז הוותיק בעונה השביעית של התוכנית הפופולרית של ערוץ הילדים. כדי לאפשר את הצילומים בימי קורונה הוחלט שכל מי שלוקח חלק בתוכנית, הצוות, המנחים, המשתתפים, כולם יעברו בדיקות וייאלצו להתבודד מהעולם במתחם של התוכנית, שגורם לבן זיני להשתגע קצת. תקשיב, לא ראיתי אותו פה 10 דקות בלי שהוא עושה משהו, או שהוא הולך על הידיים, או שהוא מטפס על עץ. זה נראה כמו שילוב של הפרעת הקשב שלו עם אימונים לעונת ה-VIP של הנינג'ה, שבה הוא משתתף, אבל די מהר התחביב החדש של בן זיני הופך לרגע מצולם, שהופך במהירות לוויראלי. כי זה היה מצחיק. אמרתי, יאללה, נטפס פה על העץ, נראה סבבה, כמו עץ בננה כזה. התחלתי לטפס 1, 2, 3, פתאום אני כזה בלמעלה, ואני מרגיש, אני שומע קטן, מסתכל שמאלה, מסתכל ימינה, הוא מתרסק על הרצפה. שאלה ראשונה, מה שאלתי? תפקיד המנחה המשמעותי לאנה זק במיוחד, היא כבר הייתה פה קצת אחרי הבת מצווה שלה. קוראים לה אנה. בתור מתחרה צעירה בעונה השנייה של התוכנית, זק מסתכלת איתנו על הילדה ההיא, ודי ברור לה לאן זה היה חייב להגיע. ממש חשוב לנצח במשימה הזאת, כי אנחנו לא רוצות לאבד עוד ילדה מהנבחרת שלנו. את יודעת, אני כל הזמן רואה קטעים משם, באמת, אוי ואבוי. גם אין לי כל הציפטים של ילדה קטנה. היום חיילת בת 19 עם 1,300,000 עוקבים באינסטגרם, שמאחורי הקמפיינים בינלאומיים לדולצ'ה וגבנה וקריירה מוזיקלית מתפתחת, היא גם מבינה כמה זה היה יכול להתפספס. את נורא יפה. תודה. אומרים לך את זה הרבה? כן. מה אומרים לך בדרך כלל? שאני צריכה ללכת לביגמי. זה היה האודישן הראשון שלי בחיים, נראה לי, וכל כך הייתי לחוצה. אני אוהבת להצטלם הרבה. לא יודעת, כאילו אני... ממש התרגשתי, אז אני גם זוכרת שבכיתי באודישן. כאילו זה היה גרוע, ממש כעסתי על עצמי, אמרתי, מה עשית? למה בכית? הרסת לעצמך, כאילו. ובסוף התקבלתי והייתי בהלם. עופו על זה! קוראים לזה טרפת! למה כולם כל כך נכנסים? עודד פז, שהיה המנחה שלה אז, יודע שסיפורי סינדרלה כמו של אנה הם המנוע של התוכנית. זה כיף גדול לראות. אני גם כל הזמן אומר למתמודדים שיסתכלו טוב-טוב, כי יכול להיות שעוד כמה שנים הם יעמדו לצידי וינחו. שימי לב לצידי, כי אני אשאר. בן זיני, קשיש בן 24, פספס את ההזדמנות להשתתף כמתבגר. אתה מרגיש שיש לה יתרון עליך? האמת שביום הראשון כזה הייתי אאוט, לא הבנתי בכלל מה אני עושה פה, לא ראיתי האחרונה של הדבר הזה. לא ראית? לא ראיתי האחרונה, קצת לפני הצילומים זיגזבתי, גם יצא לי לראות כמה פעמים את האקסיט שם, אבל לא משנה. אז כן, מדובר על טיילור מלקוב, שכיכבה לפני 4 שנים בתוכנית, כשהייתה בת 14. קצת אחרי התחילה הזוגיות שלהם, האישית והמקצועית, שהמשיכה 3 שנים, כעת זה הוא שנכנס לטריטוריה שלה, והיא המשיכה בלעדיו. סוף אתה חזרת כמנחה לתוכנית, ולא טיילור. תשמעי, בסופו של דבר זה מקצוע. אנחנו בתוך תחום שהיום לוקחים אותי, מחר לוקחים אותה, השם מזורחת על כולם, כולם יכולים להצליח. אני שואל את עצמי, מי מבין שלושתנו היה הולך לשם אם הוא היה בגיל המתאים כשהתוכנית הזאת התחילה? דנה. חד משמעי. כן? רגע, לא? כן. אותי לא קיבלו פשוט. הייתי הולך ולא הייתי מתקבל, את היית הולכת ונהיית כוכבת התוכנית. איך זה? מתאים לי. ככה קרה לי בזמנו בתוסס, הייתה סדרה כזאת. עזוב את זה. זה לשיחה אחרת.